עכשיו, אם אנחנו רוצים לפתור את הבעיה של היועץ המשפטי לממשלה, מה זאת אומרת הבעיה? יש ניגוד אינטרסים. כן. מבינה את הניגוד אינטרסים, אדריאנה? ראש הממשלה ממנה את זה ששומר עליו. ראש הממנה ממנה את זה ששומר עליו, היחיד שיכול לפתוח לו תיק. אוקיי? ראש הממשלה הוא היחידי שיכול... הוא זה שממנה, והוא היחידי שיכול לפתוח לו תיק. עכשיו, הוא היה מזכיר שלו. אוקיי? עכשיו, זה דבר ראשון. דבר שני, אין עליו בקרה. אחד מהדברים, אתם רואים, כי משרד המשפטים כולו, בכלל כל בתי המשפט, יש לנו נושא אחד שנקרא חיזוק מערכת המשפט, ובקרה על מערכת המשפט, המינויים של מערכת המשפט. אנחנו נמצאים פה אצל ביבי, אחד מהדברים שהימין אומר, אתם יודעים מה הימין אומר? שמערכת המשפט לא בסדר. השמאל מגן על מערכת המשפט, והימין אומר שמערכת המשפט לא בסדר. לא, זה לא ימין, זה חייל לביבי עם זה. יש הרבה ימנים שגם יוצאים פה. אני אגיד לך כזה דבר, מערכת המשפט בעייתית. יש בה גם באגים. אנחנו תוקפים את הדמוקרטית, המערכת הדמוקרטית שלנו, אבל גם מערכת המשפט בעייתית. מערכת המשפט בעייתית. מה הבעיה במערכת המשפט? אני אגיד לכם כמה בעיות שיש במערכת המשפט, כי אמרנו כאילו בעצם מה הבעיות שיש. חקיקה מצחיקה. אחד, זה נושא המינויים של מערכת המשפט. כלומר, איך ממנים בעצם את השופטים? זו שיטה שנקראת שיטת הסניוריטי. זאת אומרת שמי שהכי ותיק מקבל את המינוי באיזה שהם דרכים, שיש איזו ועדה שבה אחראים אמונים, שופטים ושופטים לשעבר. מחליטים מי השופטים הבאים יהיו. עכשיו, זה אומר שכל הכוח מתרכז איפה? בתוך הגוף הזה שנקרא מערכת המשפט. גילדה. גילדה. עכשיו, גילדה כזאת, כאילו, כמו שיש גילדה בדמוקרטיה, יש גילדה גם בבתי המשפט, אז אי אפשר להתעלם מזה. אנחנו צריכים גם לצעוק, יש בעיה במערכת המשפט. עכשיו, אני אגיד לכם אחד מהדברים שיש למשל, לדוגמה במערכת המשפט, אנחנו מתעסקים בחוקי היסוד שלנו, זה חוק יסוד השפיטה. חוק יסוד השפיטה, סעיף מספר 3, אומר, אתם יודעים מה הוא אומר? פומביות הדיון. מה זה אומר פומביות הדיון? אנחנו מייצרים דיון שיהיה פומבי, אנחנו רוצים שהדיון יהיה פומבי. למה? כי כמה שיותר עיניים עוקבות אחרי דיון מסוים, מה זה אומר? שקיפות. לא, זה... שקיפות, נו. מחייב את המערכת לפעול לפי מה שהוגדרה. אבל היום, מתי שהגדירו את חוק יסוד השפיטה, לא חשבו על זה שפעם יהיו מצלמות בכל חור, שעכשיו דרור יעמוד שם עם המצלמה, או זה יהיה לו פה איזה אייפד ואייפון, ואנשים יוציאו שידורים. והיום אנחנו נמצאים בעולם הטכנולוגי הזה, ואני אומר, למה לא נשנה את חוק יסוד השפיטה, שעכשיו נחייב את כל בתי המשפט לשים מצלמות בפנים? גם הדיונים הסגורים, לדוגמה, יש המון אבות שבית הדין למשפחה הוא סגור, הדיונים סגורים לגמרי. המון אמהות ואבות שמתלוננים על הדיונים הסגורים. באמת, מתלוננים, יוצאים משם בוכים. עכשיו, אף אחד לא יודע מה קורה שם. יש שם את השופט. עכשיו, כמו שאתם ראיתם, לשופטים יש חברים. מן הסתם. ברור לכם שלשופטים יש חברים. ברור. זה לא, אי אפשר להגיד ששופט אין לו חברים. מעבר לזה שיש לו חברים, יש לו גם דעות. יש לו גם דעות. בן אדם אנושי, יש לו דעות. דלתיים סגורות, יש לו איזה טעם. יש לו גם הרבה אינטרס, יש לו גם הרבה אינטרס. זה בעייתי. איך נקבע, איך שופט קובע, מתי הדלתיים סגורות? אני לא מתמצא, אבל יש לזה תוקף מסוים, יש לזה חשיבות. אתה צודק, אתה עדיין יכול להגליט את השיבות ולהשאיר אותו באיזו מגירה סגורה שלהם, שאפשר יהיה לשחזר אחרי זה מה קרה. זאת אומרת שאם יש תמונה שלהם... זאת המזכירה של הקלדנית. אחד מהדברים שאומר צ'רניק, יש את צ'רניק. מה אומר צ'רניק, אתה זוכר? ותצלם גם פה וגם פה. כן, בוא תעשה סיבוב. אני עושה סיבוב. מה אומר צ'רניק? לא מאחורה. ניצן. מה אומר צ'רניק על מערכת המשפט? לא, הוא דיבר על הבחירות. לא, גם על מערכת המשפט, מה הוא אומר? שלמשל יש להם איזה פרוטוקול שהם צריכים לחתום. שופט צריך לחתום. אבל השופטים כאילו יש להם בעיה של חתימה, אין באמת חתימה כמו שהיה מקובל פעם. זאת אומרת שכל מערכת המשפט בעצם אתה יכול לבוא ולעשות מה? אתה יכול לייצר פרוטוקול ולשנות אותו אחרי זה. אז יש את צ'רניק שמדבר על עיוות של פרוטוקולים, שאין איזה חתימה מסודרת של פרוטוקול שסוגרת באמת הבעיה. אוקיי? דרור, בוא תשב איתנו אתה, בוא תביא לי את הזה. בוא, ואני אצלם אתכם, תביא, שב, אני רוצה... אבל אתה מדבר, אתה צריך להיות מצולם כל הזמן. לא צריך אותי. תביא. לא, תשב פה על הכיסא. אני רוצה שתשב איתנו, דרור. אני יושב איתכם כל הזמן. בוא תשב איתנו. גיא, תדבר, חבל, אתה קוטע את עצמך כל הזמן. דבר, אני עושה מה שאני עושה. עכשיו, אדריאנה?
הצעות נוספות שעלו בדבר הזה, הגבלה לשתי קדנציות. חייב. חייב. אתם יודעים למה? לא, אבל מה הצענו לגבי המשפט? לא הבנתי, מה היה? לא. היום אנחנו נכנסים לעומק של כל אחד מההצעות האלה. שימו לב, בכל מערכת יש בעיה, ולכל דבר יש צריך להיות פתרון. אנחנו צריכים לעבוד גם בכל העם, בכלל, בתפיסה של דמוקרטיה ישירה, כשאנחנו חושבים על זה, אנחנו צריכים לעלות בעיות, ואז לספק, לבקש מהציבור שמה יעלה. רגע, למה שתי קדנציות? למה? תוך 4 שנים אפשר להשמיד מדינה ותוך שתי קדנציות לא? מה שאני רוצה לומר זה שנציג כזה או אחר צריך להיות מורד, אם הוא קטסטרופלי, הוא צריך להיות מורד תוך 24 שעות. זאת אומרת, אם יש עם שהוא הוא להוט לעקוב, להסתכל, להתבונן, ויש לו עשייה, הוא מעורב, אז מיד עושים הצבעות ומעיפים אותו. בחושך. כי אם הוא מטורף, הוא יצא מדעתו, אני לא יודע, הוא הולך להתנגש בקרח עם כל הספינה הזאת, נקרא מדינה. עניין שתי הקדנציות הוא עניין אחר. העניין שתי הקדנציות, איך שאני מבין אותו, זה שיש מישהו שהעם בכללותו אוהב אותו, כי הוא מפעיל את הרגש, והוא ככה הופך להיות מאוד ככה מתלהם וסוחף עם כל ההתלהמות והלאומניות. נהיה איזושהי תחושה של סחף, וזה נותן איזשהו כיסוי לדברים אחרים שאני משוכנע שרוב אנשי הימין בארץ הם אנשים ישרים. אבל מתוך המצב שנוצר, שביבי נמצא בשלטון, אז בוחרים ביבי, בגלל שהמערכת הפוליטית שלנו היא כזאת וכזאת, אז בוחרים ביבי, ובעצם אין אפשרות לצאת מהמשחק הזה, אבל אם היה הגבלה לשתי קדנציות, אז היה מישהו אחר עולה מתוך הליכוד, ואין בעיה שהליכוד ימשיך לשלוט אם העם בוחר ליכוד. אבל שלא יהיה רק בן אדם אחד. למה מגבלה של שתי קדנציות? למה מגבלה של שתי קדנציות? מכיוון שברמה העולמית אתה רואה נשיא ארצות הברית זה גם שתי קדנציות. עכשיו אני יכול להגיד לך שמבחינת מחקרים מסתבר שדווקא ראשי ערים אתם יודעים מתי גונבים? בקדנציה הראשונה והשנייה ולא השלישית והרביעית. רגע, קראתי את זה בשמגעי. זה מצחיק, אבל כאילו מסתבר שלפי מחקרים סטטיסטיים ראשי ערים גונבים בקדנציה הראשונה, השנייה ולא השלישית, הרביעית, חמישית. אבל למה להגביל לשתי קדנציות? מכיוון שאז אתה מאפשר רפרוש של דמוקרטיה. כלומר, אם נמצא לך שם איזה מישהו, הוא נמצא כל כך הרבה זמן, אז הוא יודע גם איך לשחק בשלטון. הוא יודע לשחק בדברים, הוא יודע לג'נגל, אולי שלוש קדנציות. טוב, אני אגיד לכם. אני רוצה להגיד לך שאני חושבת, דווקא מה שנתת דוגמה למחקרים שעשו, דווקא מחזק את מה שאני אומרת. אני לא חושבת שהקדנציות הן אלה שמעט קדנציות מחזקות דמוקרטיה. אני חושבת שאם יש לעזאזל סוף סוף מישהו שמוכן ויכול, אני לא מדברת על מי שיש עכשיו, אני מדברת לומר שבאמת קם בן אדם טוב, משה, אני לא יודעת מה. אז למה להחליף אותו אחרי 8 שנים אם הוא מחזיק, אתה יודע, 4 קדנציות? זה מטופש. תראי מה קורה אצל... לא, חבר'ה, הדמוקרטיה יש לה כל כך הרבה דברים אחרים שעליהם אנחנו מדברים פה, כשאנחנו מדברים על שהעם יהיה חלק מהדמוקרטיה וכל... מה זה חלק? שהדמוקרטיה באמת תהיה של העם, זה הדברים המשמעותיים. אחר כך, אם באמת תהיה דמוקרטיה אמיתית, ואם באמת העם הוא זה שינהל את החיים שלו, אז הבן אדם שיהיה למעלה ראש ממשלה, הוא בן אדם נורא גדול, הוא בן אדם טוב, הוא בן אדם עם המון יכולות טובות, אם באמת העם מנהל אותו. אני אשמח להעביר פה ככה מי שרוצה לדבר, כאילו, אבל לפי הסדר.
דמוקרטיה, אחד, זה חלק מהנושאים, זה לא, זה לא המרכזי, זה חלק, זה אחד מתוך 17. לא, כי אתם המון המון מתחשים על זה כל הזמן, חוזרים לעניין הזה, כאילו שזה הכי חשוב. בסדר, זה לא הכי חשוב. בוא, אני רוצה להגיב לזה. אני דוגמה, אני עכשיו חבר כנסת חדש, כמו נגיד דוגמה, כן, סתיו שפיר, שאחר בא עם הרבה התלהבות וזה, הרבה, לא בא שבועיה בכל מיני קונספטים מיושנים, אלא אמרה, אוקיי, אני רוצה לשנות, אני רוצה להראות. להוציא שקיפות, להראות איך הדברים מתנהלים באמת מאחורי הקלעים וכל מיני ישיבות שלא מפרסמים, שבאמת היו חסרי שקיפות. והיא באה עם הרבה מוטיבציה והרבה רצון לשנות ולפעול בשביל העם, כי באמת חבר כנסת זה אחד שבא, ואני לא מדבר על ראש ממשלה, זה בכלל, כן, אבל כשאתה בא בתור חבר כנסת, אתה בא בשביל לפעול לעם. אבל מה שקורה, יש לוביסטים, יש הרבה משמעת קואליציונית, יש המון דברים שמפריעים לך. אז בהתחלה אתה חזק, ואתה בא ואתה עושה שינויים, ואתה נלחם, ואתה מקדם דברים והכל. ויש לך קדנציה אחת, קדנציה שנייה, אחרי שתי קדנציות, כבר דברים שלא עשית, אתה כבר לא, כמעט לא תעשה. עכשיו, זה לא רק בדמוקרטיה, ולא רק בכנסת. אני בא נגד בחיל האוויר, גם בחיל האוויר יש לך קצינים, קצינים בכירים, הם אחרי כמה שנים בתפקיד, עוברים בכלל לבסיס אחר, כי אתה משאיר אותו בן אדם במקום אחד, הוא כבר ברגע, איפשהו הוא כבר מתחיל להתרגל לשגרה והכל, והוא מקבל דברים שבהתחלה הוא לא היה מקבל בתור אחד חזק ועם הרבה כוחות לעשות שינויים. מכאן בדיוק בא השתי קדנציות. אני רוצה להגיד משפט כזה. בדיוק ככה. הוא אמר אז, יואב. משפט קצר, אני רק אומר, כוח משחית. ברגע שגם אם יתנו לי לנהל, שאני אהיה ראש הממשלה, אני מניח ש... אני לא יודע איך הייתי מצליח לעמוד תחת מכבש הלחצים שהיה מופעל עליי, ובאמת עם כל הכוונות הטובות, שיש כל כך הרבה כוח מתרכז במקום אחד, אז זה משחית. ולכן כדאי שהמערכת תהיה בנויה בצורה כזאת שהכוח עובר. נותנים לבאדם 8 שנים, 2 קדנציות, זה בלתי נתפס. מדהים, תודה. רגע, הדיון הזה של השני קדנציות, זה לא רק מדובר על ראשי ממשלה, זה גם אנחנו מדברים על שרים וראשי ערים. שרים וראשי ערים, למה? נכון, יכול להיות שאני אגיד את תשובה, יכול להיות שבאמת כאילו כדאי להשאיר בן אדם שהוא טוב, שהוא יעשה את העבודה. ומצד שני אנחנו צריכים לדעת להכשיר אנשים שכל הזמן יהיו אנשים שיצאו לקחת את התפקיד הזה. זה כמו שאנחנו מכשירים עכשיו רכזים בכל העם, כאילו שיהיו אנשים שידעו ויצאו לקחת את התפקיד הזה. האנרגיה צריכה להתחלף בשביל שיווצרו דברים חדשים. אתה רוצה להגיד? שידרו. אני יכול להגיד משהו סוף סוף? תודה. כן, בואו נצלם אותך. רגע, אבל שנייה, תצלם אותך אורי, שאורי מדבר. אורי, אתה עוד מדבר? כן, אורי מדבר. אני אשמח אם דווקא לשמוע את דעתך. אתה סובי אליי. מה שאני, ביבי בעצמו אמר, בקדנציה הראשונה אתה מתחיל לעשות. בקדנציה השנייה אתה עושה. אבל מה שלא עשית, כבר לא תעשה יותר, לא משנה באיזו קדנציה תמשיך. זהו, זה נגמר. זה הכל, בדיוק, כל הקטע של רענון וחידוש ושאר העניינים. יש גם עניין של תועלתיות. זהו, אני גמרתי. בוא נעשה, עוד מישהו רוצה לדבר על שתי קדנציות להרחיב רעיון. דרך אגב, אנחנו מדברים על זה כאילו זה לא דבר שסגור החקיקה. כן, יופי. בנוסף לזה, ככל שאתה נמצא יותר בכוח הזה, אז הכוח הזה משחית עוד יותר. זה הסיבה השנייה. בדיוק. דרך אגב, אדריאנה, לגבי מה שאת אמרת... אני חושבת שגם אם יהיו, גם אם יהיה קדנציה אחת, אם לא יהיה שינויים מהותיים בדמוקרטיה עצמה, בתפעול שלה, אני אעבור על כל הרשימה. אז הכל מיותר, בוא לא נשים פה את הדגש. על כל הרשימה? אז במהירות הרשימה, אני אקריא אותה. הרשימה, תפקיד היועמ"ש בפרקליט המדינה, מינויים תפקידם ומנגנוני בקרה, איך לסדר אותם. איסור כהונה של מורשעי קלון בתפקידים הציבוריים. הגבלה לשתי קדנציות לראש ממשלה ובעלי תפקידים ציבוריים. חוק ומנגנוני עידוד, הגנה ותגמול והעצמה של חושפי שחיתויות. זה מה שיצא עם רפי רותם, עם בני נפתלי, עם החברים שדיברו על חושפי השחיתויות. אנחנו משנים את החוק חושפי שחיתויות. חוק השקיפות,
לייצר שקיפות בכל המנגנונים השונים. מדובר חוק השקיפות, חוק ומנגנונים ושקיפות ומידע ציבוריים בכל הדברים. רגע, אתה מוזמן רגע, בוא, אנחנו מדברים על דברים שאתה צריך לאכוף. יש לנו פה את הזמנות השוטרים שהצטרפו אלינו קודם, שישמעו מה הם צריכים לעשות מבחינת החוק. כן, הם באו, הם חשבו שאנחנו באים לעשות בלגן פה היום, ואנחנו באנו מהאווירה אחרת לגמרי, אז זה יצא טוב. לא, שבוע שעבר זרקו פה רימון עשן. לא היה רימון עשן. אבוקה, אבוקה. אם אנחנו רוצים לרדת למטה זה עכשיו, לפני שמפקד האירוע יוצא. הדליקו אבוקה. אני רוצה לרדת למטה לקרוא לביבי את הרשימה הזאת, ואז נחזור לפה לדבר על הדברים. בוא נראה אותנו עושים את זה. יאללה, בואו. רגע, אבל צריך כמה שלטים, לא? לקחת כמה שלטים? יאללה, בואו. מי יראה? הרעיון היה שהוא יעמוד, גיא יעמוד ליד השלט הזה. טוב, אנחנו עוצרים שידור עד שנתמקם ליד השער של ביבי. ודבר ראשון זה, אנחנו אצל ביבי פה מכיוון שהוא ראש הממשלה והוא יכול להעביר את הדרישות האלה. עכשיו, הרשימה של הדרישות לפי מה שהיא מסודרת עד עכשיו, לפי ההצבעות שיש, הם כדלהלן. אחד, תפקידי היום ממש, היועץ המשפטי לממשלה. בפרקליט המדינה, קודם כל, התפקיד של היועץ המשפטי לממשלה להפריד בשתיים. אתם מבינים מה הבעיה, נכון, השוטרים? שלום השוטרים. יש לו תפקיד שהוא בעצם מנוגד עניינים. אז התפקיד הדבר הראשון, כדי ממש לבנות את הבקרה עליו, בקרה שתהיה בקרה מסודרת עליו, המינוי שלו, שהמינוי לא יהיה על ידי ראש הממשלה, ולהפריד את התפקיד לשניים, שיהיה תובע כללי ופרקליט המדינה. דבר שני, איסור כהונה של מורשעי קלון בתפקידים ציבוריים. אנחנו אומרים לביבי שזה לא בסדר שדרי עכשיו בכנסת וכל אחד שנמצא מהאלה ששררו יכולים לחזור ככה בקלות. עכשיו ומתראיין בדיוק עכשיו ברגעים אלה, מתראיין לראש הממשלה הקודם שלנו. אתם יודעים, יש לו עכשיו ראיון. אולמרט עכשיו יש לו ראיון בערוץ 10, ועכשיו תחשבו שאולמרט יחזור עכשיו לכהן, למה לא? יקים מפלגה ביחד עם מי? הוא יקים, כן, אז יאללה, בואו נחזיר גם את אולמרט בחזרה. אז הדבר השני, איסור כהונה של מורשעי קלון בתפקידים ציבוריים. לא רק שרים וחברי כנסת, אלא תפקידים ציבוריים בכלל, גם תפקידים ציבוריים בכירים. דבר שני, שלישי, הגבלה לשתי קדנציות לראש ממשלה ובעלי תפקידים ציבוריים. אתם מבינים מה זה אומר כבר, דיברנו על זה קודם בישיבה שם. דבר רביעי, חוק ומנגנוני עידוד, הגנה ותגמול של חושפי השחיתויות. מה שקורה עם מקרה רפי רותם, עם מני נפתלי, עם כל חושף שחיתויות שיוצא החוצה מהמערכת ומקבל על הראש, אנחנו צריכים לדעת איך לתגמל אותם כמו שצריך, לגרום להם לצאת החוצה, לגרום להם לחשוף את השחיתויות האלה ולהגן עליהם מפני אלה שמתנכלים אליהם, כי אנחנו רואים שההתנכלויות האלה קורות. סגנון עד מדינה, אבל הפוך. נכון. אז הדבר הבא, חוק השקיפות. לייצר שקיפות ברמה של, אנחנו מדברים כרגע על המנגנונים לעומק, ואנחנו נדון על מה אנחנו רוצים שקיפות, ולדעתי זה מוועדת השרים, שהיום היא, אנחנו לא יודעים מה קורה שם, איך ההחלטות מתקבלות, דרך כל המוסדות השונים שיש לנו, הרגולטורים, שרים, חברי כנסת, שקיפות של מפלגות, שקיפות של בנקים וכדומה. הדבר הבא, שומרי הסף, הגדרת תהליכי מינוי, דיווח ובקרה. אתם יודעים מי שומרי הסף שלנו? וגם אחד מהם זה המפכ"ל. מפכ"ל המשטרה, סליחה שהוא פה, היועץ המשפטי, פרקליט המדינה, רשות המיסים וכל בעצם שומרי הסף. מבקר המדינה, נכון. אנחנו רוצים מנגנוני בקרה חיצוניים, כרגע היום הבקרה היא בעצם פנימית. אם רוצים להתלונן למישהו מהפרקליטות, על מישהו מהפרקליטות מתלוננים לפרקליטות. רוצים להתלונן על מישהו במשטרה, מתלוננים למשטרה. יש פה איזשהו ניגוד עניינים שבעצם אתה מתלונן אצל החברים של זה שעליו אתה מתלונן. אז אני חושב שגוף כזה, שגוף בקרה צריך להיות גוף בקרה חיצוני, וגם המינויים שלהם. המינויים צריכים להיות לא פוליטיים, כי היום ראש הממשלה ממנה גם את היועמ"ש, גם את הפרקליט, היועמ"ש ממנה את הפרקליט, גם את המפכ"ל. הוא ממנה את השומרי הסף שאמורים לשמור עליו, וזה כל הסיפור הזה סתם למראית עין. אחד מהנושאים הנוספים שעלו זה לייצר חוק משאל עם, חוק משאל עם, ודיברנו לפחות חוק משאל עם שעוצר חקיקה רעה. כלומר, ראינו חקיקה רעה, שהציבור יוכל לעצור חקיקה רעה שיצאה נגדו.
שהיא לא אתית. ואנחנו לא מדברים רק על ביבי, אנחנו מדברים על כל אחד שיהיה שם. אוקיי? מה זה אומר? ראינו דבר שקיים לא נכון, לא קשורה, אפשר לעלות להצבעה, ואם כן, אז הציבור יכול לעצור חקיקה רעה, וזה חוק משאל עם, שכרגע חוק משאל עם, שהוא אחד מחוקי היסוד שלנו, מדבר רק על אם להחזיר את הגולן או לא להחזיר את הגולן, שיהיה משאל עם על זה. ואחר מכן, תוכנית לחיזוק החינוך לדמוקרטיה, ליברלית, ערכים ואזרחות פעילה. החינוך ללמד אזרחות בבתי הספר, אף אחד מאיתנו בהפגנות השחיתות, ואני רואה פה אנשים בהפגנות השחיתות שעכשיו דיברנו על דברים, על נושאים, מה זה התפקידים האלה של היועץ המשפטי, אנחנו לא מלמדים אזרחות בבתי הספר כמו שצריך. ואני לא יודע, כאילו מה שזוכרים, אני אמרתי, מה שאני זכרתי בשיעורי אזרחות עד שהגעתי ללמוד את התחומים האלה, זה הפרדת רשויות ושלוש רשויות. היום אנחנו יודעים שאין הפרדת רשויות, ושצריך עוד רשות, שזה הרשות המבקרת, אולי שתיכנס לנו. כלומר, צריך לעבוד בעצם על ההגדרות של הלמידה שלנו בתור ציבור, וזו המטרה גם של המפגשים פה. המפגשים פה שאנחנו קוראים להם, אנחנו קוראים אנשים ללמוד ולהשכיל. רק אם נשכיל בעצם, תוכל לייצר שינוי. הדבר הבא, השינויים הנדרשים למניעת שחיתות ברשויות המקומיות. 55 ראשי עיר בתהליכים כאלה ואחרים, בחקירות וכדומה. אז אנחנו מצפים לראש עיר הבא שייכנס לכלא. אולי נעצור ונייצר בעצם מנגנון שמונע מהם בכלל להיכנס לקלחת השחיתות הזאת בתחומים האלה. יש הצעה קונקרטית? יש הצעות קונקרטיות שעולות, לדוגמה, להוציא את התפקיד של מבקר העירייה. מבקר העירייה, אתם יודעים מי ממנה את מבקר העירייה? ראש העיר. כמו מי ממנה את... מי ממנה את היועץ? מנדלבליט, ראש הממשלה. אז בעצם, אתם צריכים להבין שהפגנות השחיתות זה לא רק נגד ביבי. אני ממש אשמח שביבי עצמו יסדר את הדמוקרטיה לפני שהוא יוצא מפה. כלומר, הוא נמצא באיזו תקופה, ואני אומר לו, אני קורא לו באמת, כאילו אני גם אומר לאנשים, גבאי לא יכול, מה לעשות? גם לפיד לא יעניין אותו. אבל אם ביבי נמצא פה והוא באמת ראש הממשלה, אני אומר לו, כאילו, שלב ראשון לפני שמתחילים למחוץ עליו, כי אנחנו נתחיל להגיע לפה יותר מעניין ונעשה פה דברים יותר מעניינים, ונלך גם לשרים האחרים ולחברי כנסת אחרים ונצעק אצלהם על התוכנית הזאת, בואו נגיד לביבי, בואו תעשה את זה. בשמחה, באהבה, כלומר, בואו נעשה הפוך. בסדר, הלאה. דברים נוספים שעלו, אחד מהדברים שעלו זה הנושא של טוהר הבחירות. שימו לב, יש טענה שהולכת וגדלה, ששיבשו את מערך הבחירות בישראל. אני לא נכנס לספקולציות, יראו לי גרפים, ימינה, שמאלה, אחוזי התפצלות וזה, אני לא נכנס לדבר הזה, אבל בעולם הסייבר שאנחנו נמצאים, מן הסתם, אפשר לפרוץ כל מערכת. עכשיו, המערכת שלפי מה שהבנתי, המערכת של ההצבעות נמצאת בחברה ששייכת למישהו שהוא חבר של מישהו. זה אמיתי. החברה, נדמה לי, קוראים לה טלדור, אם אני לא טועה, חברת בת של מעלה, אל תפסו אותי במילה, אבל היא שייכת למישהו בסופו של דבר. זאת אומרת שאנחנו צריכים לדעת לעצור את האפשרות בעצם לשגע את הבחירות. מה שאנחנו אומרים פה בעצם, שיש לנו רשימה שהולכת וגדלה וזה יהיה ספר. ימי שלישי באוניברסיטה, מי שנמצא שם, זה הולך להיות ספר שבסופו של דבר יהפוך להיות החוקה. כן. שיראו את ה... מה צריך? כן. רואים הכל. אנחנו אומרים לביבי... מה אתה אומר אנחנו אומרים לביבי? אנחנו אומרים לביבי, תיישם תוכנית למיגור השחיתות. אז קדימה, תגיד לו, ביבי, תיישם... אני עכשיו מציע ש... תגיד לו. קדימה, תגיד לו אתה. אני מציע שעכשיו... תיישם תוכנית למיגור השחיתות. קדימה, לא? שלוש. ארבע... ביבי, תיישם את תוכנית השחיתות, קדימה. שם יותר סקסי. חברים, אנחנו קוראים לו באמת, באמת, ליישם תוכנית למיגור השחיתות, ואם הוא לא יישם, אנחנו לא נחכה רק לו. אנחנו נביא לו תוכנית למיגור שחיתות, נו. יהיה לו, החברים שלו בבנט וכחלון, יקבלו את הרשימה הזאת, ואנחנו נשמח להוציא גם לו את הרשימה הזאת במייל. אנחנו נשלח לו אותה שתהיה מסודרת, וגם בנט וכחלון וליברמן וכל הדתיים
יקבלו את הרשימה הזאת, כי אם הרשימה... הם יסכימו, גם השמאל ירוץ אחרי זה ישר. כל עץ נתלה רשימה למיגור שחיתות. כל השדרה הזאת, רשימה למיגור שחיתות. אנחנו בעד? יאללה. חבר'ה, ההצעות האלה עוד לא אושרו בכל העם. על כל עץ, שיראה... תיכנסו, תיכנסו, תחפשו. תגיד מילה על כל העם, מה זה כל העם? בוא, עכשיו אתה תגיד ואני אחזיק לך את השלט, לך תגיד. בוא תגיד על כל העם. כל העם, יואב, תסתובב אלינו. זהו, מעולה. מה זה, באור הזרקורים? כן, טוב מאוד, הגיע הזמן שתרגיש... תתחיל להתרגל, בקרוב תהיה בשידורים חיים. אנחנו הקמנו מפלגה בשם כל העם, לתת את הקול של העם. אנחנו רוצים להביא את הרעיון של דמוקרטיה ישירה לישראל. זו שיטה שעובדת כבר במספר מדינות בעולם. אנחנו קיבלנו את המערכת בקוד פתוח לנהל את כל המערך הזה של דמוקרטיה ישירה דרך האינטרנט. אנחנו תרגמנו את המערכת לעברית ועכשיו המערכת כבר עובדת ואנחנו יכולים להביא אנשים להתפקד אלינו כדי להביא את ליישם בפועל את הדמוקרטיה הישירה. ואני אגיד בשתי מילים מה זה דמוקרט. היום מה שיש לנו בארץ זה מה שנקרא דמוקרטיה ייצוגית, דמוקרטיה שאנחנו בוחרים פעם בארבע שנים נציג ויום אחרי הבחירות הוא עושה מה שבא לו. דמוקרטיה ישירה, הציבור הרחב מוזמן להיות מעורב יום יום במה שקורה בשלטון ולא לחכות רק פעם בארבע שנים כדי שישאלו את דעתו, יעשו עליו מלא מניפולציות ויום אחרי זה יסגרו את הכל בקומבינות פוליטיות של של עסקים פנים מפלגתיים וקואליציונים. אז ברגע שיש מערכת שאנחנו כל מי שיתפקד לדמוקרט לכל העם, אם אנחנו ניכנס לכנסת אנחנו נהיה מחויבים להקשיב לקול של הציבור שלנו. מי ש... אפשר להגיד משהו על זה? דרך אגב, ההצעות של התוכנית למיגור השחיתות, אני כתבתי אולי איזה שש מהם, שבע מהם, אבל כל השאר עלו דרך הציבור. הציבור, לא רק מתפקדים. כל אחד יכול להעלות הצעות, להיכנס למערכת שלנו ולהעלות הצעות, ויש שם איזו סדרה של הצעות שהולכת ומשתכללת ומתחברת במערכת. עכשיו, חלק מהעניין שלמה יש אחוזי הצבעה כל כך נמוכים בבחירות? כי רוב הציבור מיואש, רוב הציבור מרגיש שלא שואלים אותו, וגם אם שואלים אותו בסוף לא עושים משהו, לא עושים את השכל הישר, לא עושים את ההיגיון, כי הכל נסגר פה בקומבינות. אז ואז אנשים מתייאשים ומפסיקים להיות מעורבים. אבל ברגע שיש מערכת אינטרנטית שמאפשרת לאנשים ממש להשפיע באופן קונקרטי, משמעותי, אפילו מהבית, כן? אז שב-2011 יצאו מאות אלפים מרחובות ובסוף זה התפוגג ככה להעביר על איזה ועדה שעשו לנו ובסוף הם מסמסו את המסקנות של מה שהיה שם. אז אם אנחנו עכשיו מצליחים לגבש את תוכנית למיגור השחיתות, אנחנו נוכל לגבש תוכנית מה לעשות עם חיפה כימיקלים, סביבה, כל הנושא של הסביבה, אנחנו נוכל לגבש כל דבר ודבר בכל תחום ותחום. אנחנו מתחילים עכשיו להתמקד במיגור השחיתות כי זה אקוטי, אבל זה לא כל התורה, זה לא כל העניין. תודה. יאנה, מה את אומרת? אני אומרת שאנחנו הגיע הזמן באמת שנתחבר לכוחות שלנו באמצעות הקדמה. זאת אומרת, יש לנו את האינטרנט הזה ש... מתייחסים אליו בסוג של זלזול הרבה פעמים, אבל באמת יש לו המון כוח לחבר בינינו ולתת לכל אחד מאיתנו כוח,
מה שאנחנו רואים שקורה בספרד לדעתי, זה באמת הדוגמה הכי יפה, עכשיו שמעתי שגם באיטליה. באיטליה. זה ממש, זה כיף לראות את זה, זאת אומרת לי זה נותן יותר מתקווה, זאת אומרת זה נותן לי תמונה מאוד ברורה לכיוון שאנחנו הולכים, ואני מאוד מקווה שאנחנו בישראל נהיה מספיק חזקים וחכמים כדי להיות גם כן להצטרף למובילים. ואנחנו בכל העם בעצם מובילים את הכיוון הזה. ויש לנו אנשים מאוד אמיצים ומוכשרים שעושים את זה באמת עבודה מופלאה. ואני חושבת שכמה שיותר חברים שלנו, שמסתכלים עלינו קצת בתור קצת, אני לא יודעת מה, תימונים וכאלה, אז די, תבינו, אנחנו לא מציעים, לא, קצת מוציאים את הגלגל, אבל יש גם גלגלים אחרים שכבר מראים שזה אפשרי, ואנחנו מחוברים אליהם ומתחברים אליהם, ותצטרפו אלינו. אתם יודעים מה? לפחות תקשיבו, תבואו לפעמים, יהיה טוב. דרור? אמרו הכל, אין יותר מה להגיד. תתחברו אלינו, ויאללה, ממשיכים את המסע. ממשיכים את המסע. כן.